חברות וחברי הכנסת, מטרתו של הדיון המיוחד הזה לנקוט בכל האמצעים, במקרה זה ממשלת אחדות לשעת חירום, כדי להביא לניצחון צה"ל וכוחות הביטחון, לניצחון מדינת ישראל ועם ישראל המאוחד במאבקו מול ארגוני הטרור על החושך, הרשע והאכזריות התהומית שהם מביאים איתם. מדינת ישראל ספגה את המהלומה הכבדה ביותר בתולדותיה. משפחות שלמות נהרסו ושרויות באבל קשה. אחרות בחוסר ידיעה על גורלם של יקיריהם, אחרים פצועים בבתי החולים. ביקרתי השבוע חלק מהמשפחות ושמעתי מפי כולן, ללא יוצא מהכלל, את אותה הדרישה. השמדת האויב, ניצחון מוחלט, שמותם של יקיריהם לא יהיה לשווא. אנו כולנו, כאומה, כואבים יחד, מתאבלים יחד, וכעת נלחמים יחד. לכל זמן ועת לכל חפץ. אנו יוצאים למלחמה שאיננו יודעים כמה זמן תימשך, אך אנו יודעים בוודאות מוחלטת שחייבת להסתיים בניצחון האור על החושך. אין אפשרות אחרת. מעבר ליושב במרומים, מעבר לכלי החרב והנשק, מעבר לצבא הטוב בעולם, יש לנו, עדיין יש לנו, זה את זה. חטאנו אלה לאלה ביחסים שבינינו. עווינו, דיברנו דופי ולשון הרע, כעסנו, ניאצנו, כישינו עורף. לכל זמן ועת לכל חפץ תחת השמיים. עת ללדת ועת למות, עת לטעת ועת לעקור נטוע, עת להרוג ועת לרפוא, עת לפרוץ ועת לבנות, עת לבכות ועת לשחוק, עת ספוד ועת רקוד, עת להשליך אבנים ועת כנוס אבנים, עת לחבוק ועת לרחוק מחבק, עת לבקש ועת לאבד, עת לשמור ועת להשליך, עת לקרוע ועת לתפור, עת לחשות ועת לדבר, עת לאהוב ועת לשנוא, עת מלחמה ועת שלום. מי שברך אבותינו, אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את חיילי צבא ההגנה לישראל ואנשי כוחות הביטחון, העומדים על משמר ארצנו וערי אלוהינו, מגבול הלבנון ועד מדבר מצרים, ומן הים הגדול עד לבוא הערבה, ובכל מקום שהם, ביבשה, באוויר ובים. ייתן השם את אויבינו הקמים עלינו ניגפים לפניהם. הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל את חיילינו מכל צרה וצוקה ומכל נגע ומחלה, וישלח ברכה והצלחה בכל מעשי ידיהם. ידבר שונאינו תחתיהם ויעטרם בכתר ישועה ובעטרת ניצחון. ויקוים בהם הכתוב, כי השם אלוהיכם ההולך עמכם, להילחם לכם עם אויביכם, להושיע אתכם, ונאמר אמן.